היי, אני שלומית, ואנחנו מציינים היום את השער של בלייזר. ראיתם לי מסתלמת? חפתם? לא יותר מדי האמת, אולי אנשים מרגישים קצת מאוימים לכתות אליי פייסבוק, או פייסבוק הם אמיצים. אני לא כל כך אוהבת את כל האמת, אני אוהבת יין, אפשר להיות פרועים גם בלי לשתות. Do you want a change of scene? Where you've been so far hasn't got you one good thing. The night is young and so are we. Will you let me take the lead? I guess I'll have to wait and see. Tell me, could you love a girl like me? Love a girl like me. שזה כיף לשנות דמות מדי פעם. כיף להיות קצת סקסי, קצת מוזרה, קצת נשית. זה כיף הגיוון הזה. פרי סטייל. לא מגבילה את עצמי. Just how I like it. המופרעות שלי, וואי וואי, אני לא יכולה לספר את זה בטלוויזיה. Can you guess how it feels? I'm feeling the thrills all over me. Tingles and chills.